עדיין בהתרגשות של החילוץ של החטוף, של פרחה. זהו, אתה מבין, ההתרגשות... ירדה לך כבר. היא לא רק שירדה ההתרגשות, היא גם התחלפה באכזבה. די, נו, באמת, מבצע הירואי, מחלצים חטוף חי ממנהרות חמאס. על זה אני מדבר. על מה? על זה שאתה אומר מבצע הירואי, ואתמול בחדשות אמרו מבצע נועז, ובשיתוף... נו, זה מבצע נועז. אז האמת, לאט לאט... אמת, אתה יודע, לאט לאט השמועות על מה היה שם באמת. אה, השמועות זה אמת הרי, ברור. בסדר, מה אומרות השמועות? מה ההבדל היום בין השמועות לאמת? האמת שקשה לדעת. קשה לדעת. והשמועות מספרות סיפור קצת פחות נועז והירואי. מתברר שהיו שני חיילים, שהיו צריכים להתפנות, נכנסו, ראו מנהרה, נכנסו לתוך המנהרה, טק, מצאו שם את חמדן. וזה לא הירואי. בכל זאת, אתה יודע... הלכו לשירותים במנהרת חמאס, תקשיב, אני מכיר אותך. אתה בתחנת דלק, בצומת מסמיע, אתה לא נכנס לשירותים. אתה אומר לי, במנהרת חמאס זה לא הירואי. אוקיי, בוא. בסדר, לא, אבל אתה מבין, מה אני מנסה להגיד? מה שהיה שם הירואי, בתוך המנהרה. מה היה הירואי? הם הלכו, אני אומר לך, הלכו להתפנות. נו. הוא שמע אותם, תביא את הנייר טואלט, קח את הנייר טואלט, יצא, אמר להם, אלו, וואלה, פרחן, אנא פרחן. וזה לא הירואי. לקחו אותו, מה הירואי? להיות שם, לשמוע אנא פרחן, אנא פרחן, ולהבין שזה חטוף ישראלי, ולא ראש החזית העממית של עזדין אל-קסאם, זה לא הירואי. זה אתה היית עושה, נכון? עזוב אותך, מבצע הירואי, גם החילוץ משם, הביתה. איזה חילוץ? גם המסוק והכל. איזה, שמו אותו, הכניסו אותו, שמו אותו על ג'יפ, לקחו אותו הביתה, עשה לי טובה. יחיית רבק, נוסעים, שמים אותו על ג'יפים, נוסעים שם בתוך השכונות, אפילו אסור להגיד איפה זה, יורים עליהם כדורים, נונטטים וכל הדבר. אתה עובר לך בשירותים, לא ג'וק. חומייני קטן, אתה צורח בכל הבית. זה לא הירואי? עזוב אותך, עזוב אותך, זה הכי הירואי. אתה יודע למה? נכון. כי בסוף, מה המסר של הסיפור הזה? נו. שהלוחמים שלנו, האריות שלנו, הם הולכים לעשות פיפי, הם חוזרים עם חטוף. אה?